שלום, הסרטון הבא הוא על משוואות לגריתמיות, ואנחנו אה, נתחיל במשוואה בסיסית. בואו נסתכל על התרגיל הבא, אה, התרגיל הוא לוג 2x ועוד 2 על בסיס 2 שווה 5, ואנחנו מתחילים לפתור. אז קודם כל שיש לי לוג באגף אחד נקי בלי מקדמים שווה מספר, אז אנחנו ניגשים לשיטת פעולה הבאה, לוג fx על בסיס a שווה b, התשובה של זה היא fx שווה a בחזקת b. אצלנו fx זה 2x ועוד 2, ולכן, על פי מה שכתוב כאן, 2x ועוד 2 יהיה שווה ל-2 בחזקת 5. אוקיי, עכשיו זה כבר משוואה בנעלם 1, 2 בחמישית זה 32, נעביר אגב את ה-2, נחלק ב-2, זהו, התשובה x שווה 15, בהצלחה.